כל שנה אנחנו אומרים עוד פעם איך להשבה, שאנשים לא יודעים איך להשב, שזה צריך להיות חצי שכיבה, ככה. הרגליים ככה, אז הוא כמו ישן, כמו שוכב במיטה. הסבא זה כמו במיטה. אז הוא מקיים מצטעשה וכמו שצריך. אבל אם הוא רק ככה, זה לא מספיק. אף שיש שם בדיעבד גם בזה טוב.